מה המצב שם? תגיד לי, אני ביקש ממך דוח מצב של כל הביוב בשכונה. אני מדבר איתך נקודתית. מה צריך לעשות נקודתית כדי לתקן את הבעיה? יש פה ריח חריף וזה לא של ביוב. אני לא מתכוון לסכן את עצמי ולא אף אחד מהעובדים שלי. הבנתי. אתה רוצה עוד כסף, אה? זה לא שאלה של כסף. תמיד שאלה של כסף. אני אשלם לך כפול, רק תפסיק לבלבל לי את המוח ותעשה את העבודה כמו שצריך, טוב? והבאתי לך תה ירוק, ואת העוגיות חלבה שאת מכורה אליהן. די. וקקטוס. מה, למה, למה קקטוס? כי קקטוס הוא לא יכול למות, כמו הקשר שלנו. אלא אם כן תזרקי אותו מהחלון, ואת לא מתכוונת לזרוק אותי מהחלון, נכון? איזה חמוד אתה, יום. לא, סתם, חשבתי פשוט שאם כזה נהפוך את המקום כזה לשלנו, אז נוכל להיות פה הרבה, ולעשות כפולות. נשמע טוב. רוצה תה? לא ממש בא לי, תודה אבל. מה לא? אפילו יש פה כוס עם התמונה שלך. וואו, מה? אז כן, כן, תכין לי, תודה. תגידי, כתבת לי בוואטסאפ שאת רוצה להגיד לי משהו, מה רצית? מה? נו. שהיה לי ממש כיף איתך במסיבה אתמול. כאילו. אם שמים בצד הדרמה של רומי וגילי. עכשיו הרבה יותר טוב. מה, קרה משהו? לא, פשוט אכלתי סנדוויץ' טונה, אז ריחמתי עליך. אם זה בגלל זה, אז סבבה. נהיה טוב. תודה. את קולטת שאנחנו נוסעים ליער ליומיים ברציפות עכשיו, וזה רק בזכותך? כן, נהיה כיף, אה? מה, אתה במשמרת בוקר? לא, את האמת שאני הבאתי לך רוגע לך. פשוט לא ידעתי שתהיי כבר אחרי סנדוויץ'. אז באת רק בשביל זה? כן. תודה, איזה חמוד. את לא צריכה להגיד לי תודה, את צריכה לבוא איתי לסרט אחרי המשמרת שלך. אני לא יכולה היום, יש לנו פשוט תירוע משפחתי. וואלה. נדר לא אמר על זה כלום. כי הוא לא יודע, ברור. עזוב, משפחה מסובכת. אז אולי אני אשאר איתך למשמרת? כאילו, גם ככה אין לי מה לעשות היום. אני פשוט הודיע לאמא שלי רגע? לא, מה פתאום, מה יש לך להתייבש איתי פה? איך זה יכול להיות? מה? אמא שלי לא הייתה אונליין מאז שיצאתי, והיא אמרה שיש לה מלא שיחות לעשות. טוב, זה בטח כלום. לא, זה לא מרגיש לי ככה. היא לא עונה לי. אז אולי פשוט תלך הביתה, תראה שהכל בסדר. תשאר איתי פעם אחרת, הכל טוב. כן, נראה לי שזה מה שאני אעשה. פשוט מדהימה, את יודעת? אני לא יודע איך חשבתי לרגע שאת אגואיסטית. דייט רומנטי? עליי? ביקה, בסדר? ביקה, תפתחי לנו. מה אתם עושים פה? דואגים לך. טוב, נהנה, נו. קחו, תפתחו לבד. נלחץ אותנו, היא משוגעת. מה? למה? למה? מישהו מוכן להחליף אותי היום במשמרת? נו, מה הבעיה עם זה?
מה הבעיה? שאת תוותרי על משמרת רק אם את חולה ברמת הגוססת. אז לא חולה ולא גוססת, הכל בסדר. אתם יכולים לחזור לעניינים שלכם ולתת לי לחזור לטלוויזיה. טוב, אני רוצה לבדוק לחום. נו, באמת, די עם השטויות, בוזי. זה לא שטויות. יש מחר טיול ואין מצב שאת לא באה. אני יודעת מה יש לה. תסתכל סביבך. היא בפיג'מה. דפקה חצי גלון גלידה מול האנטומיה של גרבר. פיקה שלנו שפורת לב. איזה שפורת לב? מה את מקשקשת? בואי, עוד לא קמה בן אדם שישבור לי את הלב, אני לא אשבור לו את היד חזרה. נו, פיקה, את יודעת שאני צודקת. אנחנו חברים שלך, אנחנו רוצים לדעת מה עובר עלייך. התפסת שגיאורה לא בא אתמול? לא, התבאסתי מלשבת ולראות את כולכם אוכלים בגלה מאותה הכוס כל הערב. רוצה שאני ארביץ לו? לא, דביל, אני לא רוצה שתרביץ לו. אני יכולה להרביץ לו יופי לבד אם אני רוצה. זה לא קשור אליו גם. זה פשוט ש... לא יודעת. כאילו, אני מרגישה ש... לא יודעת, שאולי... אולי אני מוכנה. מוכנה? לחבר, היא מוכנה לחבר! בואי, את רוצה מגפון שגם השכנים ישמעו את זה? אבל, טוב, אם אתם פה, אז אולי יש לכם מישהו להכיר לי? תביא את הטלפון. אדר? רואה שהספקת לעשות בשתי דקות מה שלא הספקנו לעשות בחודשיים, אה? איך אתה מרגיש? כאילו חזרתי הביתה. תודה, זה ממש חשוב. אין צורך להודות. אני מאוד מאוד שמח שאתה איתנו. תעשה לי טובה, תעדכן את לוח המשמורות, בסדר? זאת אומרת, הוא מעודכן. לא, הוא לא. השם ששקד עדיין פה. אז? אז עם כל הרצון שלה לעשות הכל, עכשיו שהיא חזרה להיות חובשת, היא לא יכולה לעשות משמורות גם במוקד וגם על האמבולנס. אה, מה אתה דואג? טיק-טק, אני שולח לפה מוקדן אחר. אתה לא תהיה לבד. בסדר? יפה, עציץ. מי זה? יש לו חברה. וזה? מישהו שאת לא רוצה להיות חברה שלו. וזה? גיי. טוב, זה לא, זה לא, זה בטוח לא. רגע, מה איתו? מה הסיפור שלו? יש לו חברה? חי בהונג קונג? נשארה לו שנה לחיות? האמת שלא. לא, האמת שהוא ממש אחלה. פנוי והכל. את לא מכירה אותו? לא, למה הוא בא לבקר אותך בתחנה או משהו? לא, לא, לא. לא משנה, בכל מקרה, אם את רוצה להיפגש איתו, זה סבבה לגמרי. כן? יאללה, סגור הסיפור. טוב, אני הולכת להתלבש ולהכריח את נועם להחזיר לי את המשמרת שלי. תביא, תביא רגע. לא הבנתי. זה קווין רובין. הצטלמתי איתו ביום העצמאות. אבל זה קווין רובין. מסתבר שפיקה לא יודעת את זה. למה את לא עונה לטלפון? שקט, תעיר את התינוק. הטלפון היה על שקט. אני חשבתי שקרה עוד פעם משהו, שיש דליפה ובגלל זה את לא עונה. אבי שלי, מה יהיה עם המחשבות האלה? זה לא טוב לך. את יודעת מה היה קורה אם הייתי מגיע אליך שתי דקות מאוחר יותר? כי זה כל מה שאני חושב עליו, כל היום. מה ירגיע אותך? חוץ מלעבור דירה. אני רוצה שיבואו לפה, המשרד לאיכות הסביבה או משהו, שיבואו לפה ויבדקו את כל מה שצריך ויגידו לי בפנים שאין חומרים רעילים ושבטוח לחיות. זה מה שאני רוצה. אוקיי. אוקיי? זה מה שירגיע אותך? אני אדבר עם דני. מה דני? הוא מכיר את מי שצריך, הוא יטפל בזה. אמא, אבל הדני הזה הוא חרטטן, הוא לא בכלל... דני הזה הוא איש מקצוע אמין שדואג לנו כבר שנים, הוא ידאג גם לזה. דקה אני מדברת איתו. הכל טוב? כן. תהני במשמרת. תודה, גילי. על מה? נימי אמר לי שהגנת עליי אתמול בפני כולם. כיף. חכה רגע. יש לך אולי כמה דקות בשבילי? כן. מה צריכה? נראה לי שעשיתי טעות. לא יודעת אם זה טעות, אבל בכל מקרה, נימי עכשיו רוצה שנהיה ביחד. אני לא יודעת אם זה נכון לי עכשיו, אחרי כל הטירוף הזה שעברתי בתקופה האחרונה. לא יודעת אם זה מה שאני רוצה, לצאת עכשיו עם מישהו. וואלה. כאילו, וואלה. לא ידעתי שככה את מרגישה. גם אני לא. אז מה אתה אומר?
אני אומר שאת צריכה להקשיב לעצמך. צודק, אני פשוט צריכה למצוא את הזמן הנכון ולהגיד לו שזה לא מתאים כרגע. ועדיף כמה שיותר מהר לפני שזה נהיה רציני. מבחינתו אני מתכוון. צודק, ילי. ידעתי שתעזור לי. טוב, אני חייבת לעוף עכשיו לאמבולנס, יש לי מלא עברות לעשות. היי, קווין. היי. אנחנו מכירים? לא. חוץ מזה שפעם אחת הצטלמתי איתך ואני חושב שאתה אחלה שחקן. לא. וואלה, תודה. רגע. אתה רוצה סלפי, תביא את הטלפון. לא, זה לא זה. אני פה כי... אני חושב שיש לי איזו חברה שאתה פשוט חייב להיפגש איתה. סלר, אני לא נפגש עם הארץ עם הפגישות אישיות. זאת אומרת, אלא אם כן זה ילדים חולים. לא בדיוק חולה. שלך בהצלחה. זאת אומרת, כן. היא פשוט עברה תאונה והיא דעת הזיכרון, ולפני התאונה הייתה מעריצה ממש גדולה שלך. ואני חושב שאם תפגש איתה לכמה דקות, היא תוכל להיזכר במה שקרה לפני התאונה. וואלה. אני לא הייתי אומר לך את זה אם זה לא היה באמת חשוב. אתה הסיכוי היחידי שלה להיזכר במה שקרה לפני התאונה. טוב, אם זה יכול לעזור מאוד שני, בסדר. אחלה. יש אחלה בית קפה? לא, בית קפה זה ישר מצלמות, פפראצי, בוא נעשה את זה פה, אני פה בינתיים. סבבה. אלי, מה נשמע? אני דניאל, מה קורה חמוד? אהובה, הכל מעולה. אורי, בוא כנס, תעבור עם המכשיר, תראה שהכל פה תקין. תודה שבאת. דימי שלי לא יירגע עד שהוא ישמע שהכל בסדר. זה באמת מלחיץ מה שהיה פה. חוץ מזה, את צריכה לשמוח שהבן שלך ככה דואג לך. דואג יותר מדי. אין דבר כזה יותר מדי. טוב, אבל אני אישית עברתי אתמול בחדר המדרגות, מאחורי הבניין, הכל היה תקין. אז אני לא מעריך שיהיו בעיות מיוחדות. אורי, בוא תנסה קצת בסלון, בוא. איזה נימי, איך הוא גדל, אה? זוכר אותו ילד קטן, משחק עם אבא למטה, עליו השלום כדורגל. זה היה עוד לפני שדאגתי שיתקינו פה דשא כמו שצריך, ותאורה. תאמין לי, דניאל, יש לנו מזל שיש לנו אותך. מה? מה? דבר חופשי, בוא. אנחנו כמו משפחה פה. לא כמו שחשבתי, הכל בתחום הנורמה. אפשר רגע לראות את המחשב? בטח. טוב, אורי. הייתי נשאר לקפה, אבל יש לי מלא עבודה. תודה, דניאל. תמשיך לשמור על אמא, אה? ביי, אהובה, תרגישי טוב. תודה. רואי? אוף! כמה בלגן יש פה מחסן שעות עד שמצא את הדפים שלנו. מה אתה בואה בלוח? זה לא טוב. מה לא טוב? זה לא טוב. אם שנינו נהיה מוקדנים, אנחנו בחיים לא נצליח להיפגש. כשאת לא תהיי במוקד, אני אהיה פה ולהפך. כן, זה נכון. טוב, אז אולי אני צריך למצוא תפקיד אחר בתחנה. אולי אני אהיה מחסנאי או משהו. נראה לך, אתה תמות משעמום, אתה משוגע. כן, אבל את היית מוקדנית לפניי. אז אני צריך לחפש עצמי תפקיד אחר. לא, זה ממש לא קשור מי היה לפני מי. אם כבר אני זאת שצריכה למצוא תפקיד אחר, כי אתה... כי אני נכה. כן? כי אתה נכה. וכי אני גם לא רוצה שזה יהרוס את מה שיש בינינו. זה לא בעיה, אני אדבר עם אבא שלי, נראה מה יש לו להציע פשוט, בסדר? בתחום הנורמה. ידעתי. יש פה אחוז גבוה מדי של רעלים. ששש, תנמיך את הקול, הוא ישן. את רואה את זה? נו. פה הנורמה ופה אנחנו. אנחנו בחריגה. ממש קטנה. חוץ מזה דני אמר ש... אמא, דני שקרן. עוד לא הבנת את זה? טוב, תרגיע, אני מחממת לך צהריים. אני לא רוצה לאכול, אני רוצה שתתקשרי אליו. ואני אגיד לו מה? שיש לנו סטייה של 0.5 מהנורמה? הוא הבעל מקצוע, הוא יודע מה הוא אומר. חוץ מזה, 0.5 נשמע לי כמו שום דבר. אנחנו צריכים לעבור דירה. וגם אם נעבור דירה, מה אתה חושב, שיהיה יותר טוב? עם הכסף שיש לנו, אנחנו יכולים להרשות לעצמנו לעבור לשכונה כזאת בדיוק.
ואם לא תהיה שם דליפה של רעלים, אז תהיה אנטנה סלולרית או אני לא יודעת מה. אז מה, מה את אומרת בעצם? אני אומרת שאנחנו חיים בבית הזה 15 שנה. לא קרה לנו כלום ולא יקרה לנו כלום. אנחנו נשארים פה, ואני לא רוצה לשמוע עוד מילה אחת בנושא. הנה, עוד פעם העירייה והדני הזה שלך מנסים להשתיק אותך עם פרחים. גל הרומנטיקה הזאת שלך. גם אני אותך. מאוד. יובל? אני מאוד, קווין. טוב, אז בגדול אני קוראים לי יובל, אבל כל החברים שלי קוראים לי פיקה. זה סיפור ארוך, אני אספר לך אותו אחר כך. ההורים שלי מתנדבים בארגון רופאים ללא גבולות. אני בעצמי מתנדבת מד"א כבר כמה שבועות. וואלה. מד"א? ממש זוכרת איך לטפל באנשים, כאילו, את כל התהליך והכל. אני קווין. אני יודעת. טוב, מה איתך? אתה רוצה לספר לי קצת על עצמך? מה התחביבים שלך? איפה אתה לומד? אני קווין. כן, סבבה. אולי תספרי לי מה את זוכרת, מני? מה אני זוכרת ממך? כן, מלפני התאונה. איך התאונה קשורה אליי? גם את התאונה את לא זוכרת? מי אתה איש מוזר ומה אתה רוצה ממני? אני קווין! אני יודעת! אתה אומר לי את זה מתחילת השיחה! אני לא מבינה, מה בוזי אמר לך? בוזי זהו עם הסלפי, כן? נו. אז הוא אמר שהיית מעריצה שלי, שהייתה תאונה ואיבדה את הזיכרון, ואם אני אפגש איתך, יש מצב זה יעזור לך להיזכר. אני אהרוג אותו! שלום לחובשת החדשה, שכנראה הרשה את הגנים של אבא שלה, כי קיבלה ציון מאוד גבוה במבחן. כן? מגניב. הכל בסדר, שקדי? כן. לא, אוף, נו, אני עדיין לא אמרתי להדר שאני עוזבת המוקר כדי להיות חובשת. אוי, למה? זה הדבר שהוא הכי רוצה לעשות בעולם כרגע, ואובייסלי, הוא לא יכול, אז אני לא ממש יודעת איך להגיד לו את זה, אתה מבין? למה אמרת אוי? כי פגשתי אותו מקודם במוקד ודיברנו על זה, כלומר, אני דיברתי איתו על זה. מה? אתה אמרת לו? רגע, מה, בגלל זה הוא אמר לי שהוא יעבור תפקיד כדי שאני לא ארגיש שאני חייבת להישאר איתה במוקד? איזה חמוד הוא, יואו, אני לא מאמינה. לא הבנתי. תגיד, יכול להיות שאנחנו צריכים עוד משהו חוץ מדברים מתוקים? ברור, מלוכים. אל תדאגי, אני על זה. לא, התכוונתי לתרשום. אוהל, שק שינה, כאלה. יו, פיקה שלך סרטון מהדייט. לא יכולת להגיד לי לפני שזה מי ששידחת לי ושהוא יעוף על עצמו בלי הפסקה? סתם. טוב, אז בקיצור, הבנתי שאת מנסה לעבוד עליי כי אני חיים ואני לא יודעת מי זה קווין רובי. ובאמת בהתחלה זה היה די מוזר, אבל טוב, אתה רוצה לספר לו שאני. אז מה שקורה שיש לי חוק שאני לא יוצא עם מעריצות, אבל בגלל שפיקה המושלמת היא לא מעריצה, אנחנו יכולים לצאת. יואו, אולי נעשה דאבל דייט עם בוזי והלומה? לא יודע, בוזי הזה הוא כן מעריץ, הוא ביקש סלפי, בראה איפה אני מצלם. חבי, חבי את המצלמה. טוב, ביי. תודה ששיתפת פעולה. אמרתי לך שאני שחקן מדהים. היי, גונבת זמן מהמשמרת. לא, שימתי לפני רבע שעה. האמת שחיכיתי לך. לי? איזה כיף לי. חיכיתי לך כי אני צריכה לדבר איתך. נכון שאני זאת שנשקע אותך אתמול. חוץ מזה, בכל הסיפור הזה של החקירה, אתה יודע שאתה היית בשבילי כמו עוגן. אם הייתי רוצה חבר עכשיו, אז זה היה בדיוק חבר כזה. לא רוצה חבר עכשיו. אני פשוט חושבת שאני צריכה קצת זמן עם עצמי. וואלה. טוב, אני לא יכול להגיד לך שזה מה שרציתי לשמוע, אבל אני כן יכול להבין אותך. חילת שתבין אותי. טוב,
אולי יום אחד שכל הדרמות בחיים שלי יגמרו, יכול להיות ביחד. אולי. טוב, חיבוק אחרון אני יכול לתת לך או שגם לא? בטח. הנה התיק שלך. תודה. ותהני בטיול. זכרת לקחת חומר נגד יתושים? כן. והמזריקים? כן. תבדקי שהם אצלך. נו, לא שכחתי. בסדר, אז אני דואג ואני רוצה לראות. אם הם לא פה, אני לוקח אותך הביתה, שיהיה ברור, את לא נוסעת בלעדיהם. מה אוף? את לא מבינה שבשבילך זה עניין של חיים ומוות? הנה, מזריקים. עכשיו אפשר להגיד ביי? הנה, אומרים ביי. ביי, תודה. ביי, מותי. חיים מתחילים, חיים נגמרים. לכל בן אדם יש מיליון סיפורים. ברגע אחד נשארתי לבד. חיפשתי שמישהו יושיט לי את היד. י' א' י' ב', רציתי לתת, למצוא רק לרגע